נו! נו, תפתחי! נו, תפתחי כבר את הדלת, את חושבת שזה יעזור לך? תפתחי כבר! כל פעם את עושה את זה עם השטויות שלך, ואחר כך את לא מבינה עוד למה! אז אני אגיד לך למה, למה את מטומטמת, זה למה! תפתחי כבר את הדלת! זהו, זה הסוף שלך, אני גומר אותך! אני גומר אותך ואת מביאה את זה על עצמך! את חייבת להטריף אותי עם השטויות שלך? ממתי את תחליטה את הדברים? ממתי? אני מחליט! מבינה את זה? אני מחליט שאת גמרת! אז תפתחי כבר!